ערב טוב. ערב טוב, השיעור מתחיל, חברים. שיהיה השיעור לרפואת בעל הבית, רבי מרדכי בן אליס, לרפואת אביו, אליהו בן יוכבד. אמן. שהשם ישלח להם רפואה שלמה, וירש ממחית את עבריהם ושם שמח את גדיהם, ושהשיעור יהיה להצלחת כל עם ישראל כולו. אמן. לרפואת יצחק רפאל בן חממה. לרפואת יצחק רפאל בן חממה. ומיר בן סוזן. ניר בן סוזן. אישה בת חנה. אישה בת חנה. פרשת אחרי מות. פרשת אחרי מות, מי שמסתכל בסדר הכרונולוגי של הפרשות של התורה, נדמה לו כאילו התורה הקדושה שכחה ממותם של בני אהרון. היינו פרשת שמיני, מתו בני אהרון, המשכנו מה מותר לאכול, מה אסור לאכול, עברנו משם למצורע, לברית מילה, נידע, פתאום, אחרי מות, שני בני אהרון בקרבתם לפני השם וימותו. הפטירה של הצדיק, ההסתלקות של הצדיק, שאדם עוזב את הצדיק, אדם עוזב את השם יתברך, הוא לא מרגיש את זה מיד. מרגיש את זה לאט לאט אחר כך, את החיסרון. הגמרא מספרת על אחד מן החכמים, שהיה יושב בבית מדרש עם החברים, נפטר הרב שלהם שנה לפני כן. פתאום שאל אחד התלמידים, שאל שאלה בבית המדרש. לא ידעו לענות לו, פתאום קם וברך ברוך דיין האמת וקרא קריאה. אמרו לו, מה קרה? מי נפטר? אומר הרבי, לפני שנה. אמרו לו, אז למה אתה קורא עכשיו? אומר, עכשיו אני מרגיש את החיסרון שלו, אם היה הרב פה, היינו מתקשים בקושיה הזאת בכלל. אדם נמצא לפעמים בשיא הקדושה, הוא לא יודע להעריך את הקדושה שהקדוש ברוך הוא נותן לו. לא יודע להעריך את המתנה שבורא העולם נותן. לוקח לו זמן זמנים טובה, עד שהוא מבין כמו מה שאמרו אבותינו, אין תלמיד עומד אחר דעת רבו, אלא אחר 40 שנה. ואז האדם בוכה, הייתי ליד הקדושה, כמה יאכלתי, כמה פספסתי, כמה... גם אצל הצדיקים צריך לדעת שלא תמיד יש להם גילויים, תמיד. אדנו הארי, כמה פעמים היה את רצון לגלות סודות, וכשהתלמידים לא רצו ללמוד, אחרי זה כבר לא הועיל גם כשביקשו. ואני תפילתי, יש בחינת תפילה לכל אדם. לך השם את רצון. אדם מתפלל, צריך להתפלל לזכות, שיזכה לעת רצון. עם ישראל, כשנפטרו נדב ואביהו, זה היה יום שמחה גדול. יום שמשול לבריאת העולם. 10 עטרות נטל אותו יום. היה קשה להם לחוש בחסרונם של הצדיקים. לכן עבר זמן מרובה, וידבר השם אל משה, אחרי מות שני בני אהרון, בקרבתם לפני השם וימותו. גם הפסוק הזה עצמו אומר דורשני. מה זה אחרי מות שני בני אהרון, בקרבתם לפני השם וימותו? כבר אמרת שהם מתו. אחרי מות שני בני אהרון, בקרבתם לפני השם. מה זה עוד פעם וימותו? הושעיה אומר, וידבר השם אל משה, אחרי קרבתם של שני בני אהרון לפני השם וימותו. למה פעמיים? אחרי מות שני בני אהרון וימותו. נדב ואביהו, יש הרבה ויכוח בין הפרשנים, איזה חטא הם עשו? איזה חטא? והקושי הגדול ביותר, שאדם שואל את עצמו, על הדקדוק הדין שהשם מדקדק עם הצדיקים. קשה. בן אדם שואל את עצמו, אומר, תגיד לי, איך רבנו הארי הקדוש, בן 38 הלך, רבי נחמן בן 38, שמואל הנביא, 52, בן עזאי, 30, 40, בן אהה, בן בגבג,
איך צדיקים כאלה גדולים? אז הוא אומר, אם אלה, אומר האדם, אם אלה, אתה אומר, מוצאים להם כזה דבר קטן, מה יישאר מאיתנו, תגיד לי? מה זה זה? למה אני רוצה להיכנס בכלל למקום כזה שעל כל פסיעה מורידים אותי ומגלגלים אותי 1,000 מדרגות אחורה? מה אני צריך את זה? אומר לאדם, אדם לעצמו אומר, מה אני כל הצרה הזו? אני אדם פשוט, עממי, לא יודע ממינו לשמאלו, כמו שאומרים במרוקאית, אהבל רבח, תהיה אהבל תרוויח. מה אני צריך? מה לי ולכל עבודת השם המאומצת, שהיא מביאה לאדם הרבה פעמים מפח נפש גדול. הנה בני אהרון, ניסו לעבוד את השם בצורה שלהם, וימותו. אומר לך הפסוק, אחרי מות שני בני אהרון, בקרבתם לפני השם וימותו, הם היו צריכים למות, הקדוש ברוך הוא זימן שזה יהיה בקרבתם לפני השם. ודאי שהקדוש ברוך הוא לא מעניש אדם בגלל שהמזוזה בבית שלו פסולה. יש כאלה אנשים רואים מזוזה פסולה, רואים בגלל זה בא לך כל הצרות. אתה חושב שהקדוש ברוך הוא כל כך ככה מקפיד עם בריאותיו? הקדוש ברוך הוא זה אב רחום וחנון. כל הדברים הללו, מה שנעשה עם הצדיקים, מה שהשם יתברך עושה בעולמו, אנחנו לא מבינים כלום בחשבונות שמיים. הגמרא מספרת על רבי ישמעאל בן אלישע, כהן גדול. הוא היה יפה תואר, וחשקה בו בת המושל הרומאי, אמר לאבא שלה, אני רוצה לעשות ממנו ילד. אמר לה, בשום פנים רבי ישמעאל. אז היא אמרה לאבא, תוריד את האור שלו, שישימו לי אותו ליד המיטה שלי, שאני אראה את היופי הזה. עכשיו, אם יארגו אותו, אי אפשר לקלוף את האור. אתם יודעים שהשם ישמור, להבדיל מיליוני הבדלות, גם בחיות שרוצים בו, באדם שרוצים לחנות אותו, צריך שזה יהיה בדקות אחרי המוות. אם לא חנתו אותו מיד, אז מה עשו כדי שלא יקרע להם האור? בעודו חי. היו מקלפים את האור שלו מעליו. ורבי ישמעאל, כשהגיע למקום התפילין, צרח צרחה אדירה. איזה כאב. הוא צעק, איפה הוא צעק? כשזה הגיע לתפילין. יצא בת קול ואמרה, אם ישמעאל יצעק עוד צעקה אחת, הרי אני מחריב את העולם כולו. למה הקדוש ברוך הוא לא שמע את צעקתו? למה הקדוש ברוך הוא צריך להחריב את העולם? תחריב את הידיים של הרשע הזה שעושה לו את זה. רבי חנינא בן תרדיון, 10 הרוגי מלכות, הרשעים האלה כדי שימות לאט לאט, לקחו ספר תורה כרחום מסביבו ושמו לו סמרטוטים עם מים כדי שכשמדליקים אותו הוא יישרף לאט לאט. והוא אמר, מי שיבוא ויקח לו את הסמרטוטים האלה הוא בן העולם הבא. ובא הגוי הרומאי שהיה ליד האש, הוציא לו את זה וחיבק אותו ונשרף אותו ביחד. אז אתה שואל, קדושי העליון, למה זה? מסביר המהרש"א, מה זה שהקדוש ברוך הוא אומר, אני אחריב את העולם? כל בן אדם יש לו, אנחנו לא מבינים חשבונות שמיים. חשבונות של שמיים הם 5,000 שנה. בגלל הגלגול ההוא והגלגול. עכשיו אם אתה מגיע ואתה רוצה לבטל את זה, העולם לא יכול להמשיך להתנהל הלאה. אומר הקדוש ברוך הוא, רבי ישמעאל, זה חייב להעשות. אוקיי, אני מקבל את צערך, אבל אני אחריב את העולם כולו. אני לא יכול להסביר לך עכשיו מהלך של 5,000 שנה. אבל אתה מצטער, כל כך כואב לי עליך. אתה לא מוכן שהתיקון יעשה בשבילך, כדאי לי להחריב את העולם. אין בעיה, אבל אני מחריב. אבל אי אפשר לעצור. אי אפשר. אדם צריך לדעת, כל דבר שבורא עולם עושה, כשאדם משייך את הנקודה לשורש, אז הוא מתק, הוא עשה את התיקון יותר מהר. אם אדם לא משייך את זה לשורש, הוא צועק,
הוא לא מתקן. ולכן תראו מה היה התיקון של נדב ואביהו, וידום אהרון. אהרון, מה הוא עשה? דמם. שתק. כמו אבן דומם. למה? נדב ואביהו, היה להם סודות גדולים מאוד. הם באו לתקן ער ועונן, באו לתקן לפני כן, באו לתקן בעולמות העליונים. היו חייבים לעשות תיקון. וכשיצאו ישראל ממצרים ויהיו את הנשמות שלהם כל כך גבוהות, לכן הם היו בטוחים שהם צריכים להנהיג את עם ישראל, והיו להם השגות גדולות על ההנהגה של משה רבנו ואהרון. צדיקי האמת, צדיקי הדור, אבל כי הם בבחינה של השורש שלהם, עליהם תיקון עצום. ולכן בכל בית ישראל יבכו את השרפה אשר שרף השם. לא מצינו בכל בית ישראל בכו את משה. לא אהרון. אהרון ויבכו אותו. בית ישראל, כל בית ישראל. אבל שמה את השרפה. מה זה שרפה? מה זה שרפה? לא אמרו. שני חוטים של אש שנכנסו בחוט. השרפה אשר שרף השם, כביכול, השמיים הפסידו מזה. יקר בעיני השם המבטא לחסידיו, בעיני השם כשהצדיק עוזב הוא למעלה, הוא ממשיך. הפטירה של אהרון הכהן היא פגמה גם בעליונים, שבני אהרון פגם גם בעליונים. וכל בית ישראל יבכו את השרפה אשר שרף השם. בקרובה יקדש, לכן כתוב בקרובתם לפני השם, וימותו, הם לא מתו. אל תחשוב שהמוות שלהם היה סיבת האבונות. הם באו לעולם בתקופה כזו וכזו. רבנו הארי הוריד לנו קצת את הכאב של השאלות של האדם. למה קורים כאלה אסונות? הסביר על ידי הגלגולים. היה פעם, אתם יודעים, בזמן מרן הבית יוסף, במרוקו התקנה הזאת הייתה קיימת עד לפני 50 שנה, קראו לזה תקנת טולטולה. מה זה תקנת טולטולה? בטולדו, לפני מגורשי ספרד, התאספו כל חכמי ספרד ועשו תקנות מיוחדות. תשמעו את התקנות שלהם. אחת התקנות שהיו להם זה שבעל לא יורש את אשתו אם השם ישמור, אם היא נפטרה בשנה הראשונה של הנישואים, כל התכשיטים שהביאה מבית אביה חוזרים לאבא שלה ולא לבעל. אפילו שבעל יורש את אשתו תמיד, זה תקנת רבנו תם, שאם היא מתה בשנה הראשונה של החתונה, השם ישמור, מאיזה מחלה, טיפוס או משהו כזה, אז הירושה חוזרת לאבא ולא לבעל. היה בצפת איזה זוג, אדם עשיר. אתה אמרת עכשיו משהו, אני, כשהייתי בצבא, אחרי שהשתחררתי, חצי שנה קראו לי למילואים. אז כשבאתי למילואים, אמרתי, תשמעו, בימים של יהושע בן נון, צריך לשמח את האישה, לשבת עם האישה איזה שנה. כן. כל השחררו אותי. שככה יהיה לי טוב. כמו חשב? אני לא משקר. טוב. על כל פנים, הייתה להם תקנה טולטולה, תשמעו. הייתה להם תקנה שהירושה חוזרת. בקיצור, היה האדם שהתחתן עם בת עשיר גדול מאוד, והשם ישמור וירחם, סוף השנה חלתה והחזירה את נשמתה לבורא עולם. אבל היה ספק, שם מתי היה הקידושין, כנס, לא כנס. בקיצור, הלכו לדין תורה, והדיינים בבית הדין פסקו פסק, שלפי היות והחתונה הזאת הייתה, כתבו בכתובה לפי תקנת טולטולה, צריך להחזיר את כל הירושה לאבא. רבנו הארי קורא לאבא שלה ואומר לו, אהובי, כמה כואב לי על ביתך, בוכה איתו, אבל במחילה ממך תן לי לספר לך סיפור, אני חייב לספר לך סיפור. אמר לו, תשמע, לפני 100 שנה היו שני שותפים, ראובן ושמעון, לצורך העניין נקרא להם כך, וראובן היה סומך על שמעון בעיניים עצומות, בשבילו השותף שלו יותר מאח.
מעולם לא סופר אחריו. ושמעון לאט לאט נכנס בו יצר הרע, איזה יום לקח בטעות כסף, ראה שהשותף לא שם לב. אחר כך התחיל לקחת בצורה גבוהה. לאט לאט לקח, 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 הכניס את החברה לחובות והוא מרוקן אליו. עד שמרוב מפח נפש סגרו את החברה, נשארים כל כך הרבה חובות, וראובן שהיה בעל חוב, נשאר בעל חוב, מרוב צער ובושה, חלה, ויצא נשמתו. באה אלמנה של ראובן אחרי השבעה, באה לשמעון השותף, אמרה לו, תשמע, זה לא נורמלי, בעלי היה שותף איתך, אנחנו עניים מרודים, ואתה עשיר. זרק אותה בבוז מהבית, לא התייחס אליה, וסבלה מעוני. כשעלה לשמיים, אחרי 120, הוא היה עשיר גדול, עשה הרבה צדקות בחיים, ניסה לחפר. אבל כשבא לפני כיסא הכבוד, השותף שלו בא לפני כיסא הכבוד ואמר, ריבונו של עולם, אני לא מוחה לו לאדם הזה. כל התמימות שאני הלכתי איתו, איך הוא עשה ואיך הוא ביזה את אשתי אחר כך, גרם לי מוות לעזוב את העולם לפני הזמן. וקדוש ברוך הוא אמר, גיהינום, אמר לו, לא, אני לא מסכים, גם גיהינום לא מסכים שיחפר לו. תמחה לו, נו, חלס, נגמר. לא! אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה מוכן לחזור ולתקן את זה? כן. אמר לו, והוא חזר, הבת שלך, זה היה השותף שגנב. אמר לו, הארי הקדוש, תלך לבית הדין, מקום פלוני, אתה עוד תמצא את שטר השותפות, את הסכום שהוא לקח, זה הנדוניה שאתה נתת. החתן, זה הגלגול של מי שנגזל. עכשיו תחליט, האם אתה רוצה שבתך תסבול עוד פעם, או שאתה לא רוצה. תחליט. אני אומר לך את הדברים. הוא לוקח לו את הבחירה. לא, אני מספר לך את הדברים. אתה תבחר, תספר לך, אני אקח את הנצור. אני מספר לך את המצב, איך שהוא. אתה תחליט מה אתה רוצה לעשות עם, עם הנשמה של בתך האומללה. זה היה רבנו הארי הקדוש, שהיה מראה לאנשים באמת, אור החיים הקדוש כותב, תדעו לכם, אור החיים הקדוש כותב, שבדור שלנו יהיה כפירה, שאנשים יכפרו, אבל הקדוש ברוך הוא ישלח כמה צדיקים, אם עם ישראל לא יחזור בתשובה, ישלח צדיקים שיבטלו בכוח את הבחירה החופשית, יגידו לאנשים הכל. האריזה יכל לבטל, רבנו אמר את זה מפורש בכמה מקומות, שהוא יכול לבטל את הבחירה החופשית מבן אדם. אמר את זה מפורש, כתוב את זה בשיחות הר"ן, שהוא אמר שהוא יכול לבטל את הבחירה החופשית מכל אדם בעולם. הוא יכול לדבר בדיבור, הוא מוריד לו את הבחירה החופשית. ידוע שאצל רבנו, כשהם נכנסים אצלו אפילו צדיקים גדולים, הוא היה צעיר, ב-30, 32, 33, הוא היה מתקרב אליהם, היה מסתכל להם בעיניים, והם אמר, תתחיל להתוודות. והבן אדם היה מתוודא, מספר את כל החיים שלו. לא יכול. אמר להם, מכילה, ספר לי מה שהשם יודע, ואתה יודע, ואני יודע. זה מה שאלה אמרה. גם אתה יודע? היה רבי יהודה מדשיב שהלך אליו, והוא סיפר שרבנו בעיניים של ילד מסתכל עליו, ופתאום הוא רואה עיניים נוקבות עד התהום, שהוא לא יכול לברוח מהם. הוא היה מוציא מהפה דברים, הוא מרגיש כאילו עומד למות. ואז רבנו היה מסתכל עליו במבט של ילד טהור, והוא נרגע. עוד פעם הוא נועץ בו, הוא אומר עד שיצא ממנו טהור, גילה כל מה שעשה, ורבנו נתן לו דרך. אתה כן, לא פשוט, הלוואי שנזכה לצדיקים כאלה, מי, אם הייתי יודע צדיק כזה, היום הייתי הולך, צוחה את האוקיינוס כדי ללכת אליו. אבל ברוך השם השאירו לנו ספרים קדושים, שאפשר להתחזק בהם. על כל פנים, אומרת לך התורה הקדושה, בקורבתם לפני השם וימותו. זו הייתה הזדמנות כדי לעורר את עם ישראל, וגם לעורר את הנקודה של החולשה, איך אדם צריך להיות קרב לבורא עולם? עכשיו בואו נראה דברי הזוהר הקדוש שכדרכו מאיר לנו את העיניים בכל מקום. הזוהר הקדוש בפרשה הביא פתיחה
אחרי מות שני בני אהרון, רבי יצחק, אחד מהחבורה קדישה של רשב"י, פתח ואמר, איך הוא היה מתחיל את הפרשה? אומר לכולם שקט, אני עכשיו רוצה להגיד פסוקים, תראו איך הם קשורים לפרשה. אמר כך, בתהילים פרק ב', עבדו את אדוני ביראה, וגילו ברעדה. עבודת השמח צריכה להיות ביראה. ובפרק הוא, פה כתוב, עבדו את השם בשמחה. בואו לפניו ברננה. הנקרא כשנה דדה. איך אני עובד את השם? ביראה? או בשמחה? זה באמת צריך לדעת. יש כאלה שעובדים את השם, מרגישים מישהו עומד עליהם עם רובה מלמעלה, ומכוון עליהם רק תזוזה לא במקום, פאק! ויש כאלה שאומרים כול השם. לא אומרים כל השם בכוח. כול השם. כן? יכול להיות שזה הדרך. ביקול. אז בואו נראה. אלא אחי תנה. עבדו את השם ביראה. דכל פולחנה, כל העבודה, דבאי ברנס למפלח קמים מראה, בקדמיתה באי יראה לדח למיני. בתחילה צריך יראה, פחד מבורא עולם, ובגין דח לדמראה, השתכח לבטר די העביד, בחדבטה, פיקודי אורייתא. אומר לנו הזוהר הקדוש, שאחרי הפחד, אם הפחד בעבודת השם, גורם לך להרגיש עוד פעם פחד, זה לא היראה שהשם ביקש. תשמעו טוב מה שאומר רשב"י, מה שאומר רבי יצחק, תמיד של רשב"י. אם אתה עושה מצווה, ואם יש לך פחד מהשם, וגם כשאתה עושה את המצווה אתה מרגיש פחד, זה לא זה. הוא אומר, התוצאה מהיראה צריכה להיות שמחה במצווה. אז בואו נראה, מה זה יראה. אולי אנחנו לא יודעים מה זה יראה, אולי אנחנו לא יודעים מה זה יראת השם. זה לא פחד מתוך כבוד? יראת הרוממות. בואו נראה. אומרים לאדם, תשמע, אתה הופך להיות משנה למלך. אתה תהיה מזכיר הממשלה הגדולה, המוציא והמביא. אתה נכנס למקום שבו פליטת פה קטנה יכולה להיות אסון. והאדם הזה הוא ידוע כפטפטן גדול עם החברים שלו. הוא נכנס לשם, הוא רואה את זה, אוי, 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 אוי. מה יקרה? אבל זה ידגדג לי בלשון, אני צריך להוציא. יש לו יראה. אבל מצד אחד, מצד שני, יש לו שמחה עצומה שהוא זכה לזה. היראה, היראה היא להבין לפני מי אתה עומד, זה היראה. אשרי האדם מפחד תמיד. מה זה מפחד? מה זה מפחד? הוא מבין, הוא לוקח בחשבון את כל האפשרויות. יש אחד, אתה רואה אנשים עומדים באיזה גובה, יש מפה למטה, ואחד אומר, וואי וואי, מי יכול לקפוץ פה? פתאום, כולם זזים אחורה, ויש אחד אומר, בקטנה, חז, יורד למטה, קבל איזה מכה בראש, ואז אחרי זה כולם אומרים, איזה גבר אתה. מה הכוונה? תגידו לי, האם הוא אמיץ? האם הוא אמיץ האדם הזה לדעתכם? לא? יש הבדל בין אמיץ לטיפש. אמיץ זה אחד שלקח את כל האופציות בחשבון, ואף על פי כן הלך להתמודד. יש אחד חוסר דעת. יש הרבה אנשים שהיצר הרע מכניס בהם יראת שמיים דמיונית. כדי שאחרי זה יגידו כמה השם לא טוב, כמה השם מכאיב. אז גם היראת שמיים שלהם היא באה מצד יצר הרע. משום שיראת שמיים אמיתית היא לא כמו שמפרשים הערבים. הערבים, מה הם אומרים? איך הם קוראים לירא שמיים? חייף אללה. אדם פוחד מהשם. ירא שמיים זה לא פוחד. ירא שמיים זה לא האדם שפוחד, תראו את החייף מן אללה הזה שיש להם,
הם עושים את כל התואבות עם החייף מן אללה. זאת אומרת שמה שהפחד הזה הוא סתם פחד מעושה. היראת שמיים, כמו שאמר רבנו יונה, מה זה יראת שמיים אמיתי? יראת שמיים אמיתי זה אחד שאצלו ברכת אשר יצר, וכל נדרה זה אותו דבר. כי אם יש ציווה על כל נדרה, ציווה על, על אשר יצר. מי שאמר לך לקיים מצוות ציצית שאתה מתעטף, אומר לך, אני תדע כולם, אותו דבר. זה אותו דבר. אל תסתכל במצווה קטנה או גדולה, אלא בגדולת המצווה עליה, אומר רבנו יונה בשערי תשובה. יראת שמיים זה להכיר בגדולת השם. הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, אחרי עקדת יצחק, אתה ידעתי כי ירא אלוהים אתה. מה ירא אלוהים? זה ביזיון לאברהם אבינו. זה הניסיון העשירי שהיה לו. ניסיון העשירי שהיה לו. אתה אומר לי, עכשיו ידעתי כי ירא אלוהים. לא אמרת לי, אוהב אלוהים אתה. היראה הזאת היא הפנימית המדויקת, היא גדולה יותר מאהבה. להתבונן בגדולת השם. צדיקים הראשונים היו מתבוננים בגדולת השם, כמו שאומר השולחן ערוך, שצריך לכוון בתפילה, עד כמה אני קטן ועד כמה השם גדול, ועד כמה אשראי ואשר חלקי, שזכיתי לעמוד לפני בורא עולם ולפרש שיחתי, והוא שומע אותי. המקביעי לשבת, המשפילי לראות בשמיים ובארץ, מקימי מהאפר דל, מהשפות ירים אביון, בורא עולם לוקח אותי מההשפטות, מכל החטאים שלי ומרים אותי ומחבק אותי ואומר לי, בני, דבר, שומע אותך. זה יראה. שתדע איפה אתה. דע לפני מי אתה עומד. דע לפני מי אתה עומד. זה מה שאומר הזוהר הקדוש. ואז זה מביא אותך לשמחה. בורא עולם בחר בי. תחשבו. מגיע ראש ממשלה לאיזה מקום? ויש שפים, מבקשים מכרז של השפים מי יבשל לו ארוחה. ויש את השפים הגדולים, סגב אקספרס, שני, זה. חיים מויאל. פתאום מגיע אחד שהוא יודע לעשות חביתות טובות, יודע לעשות שקשוקה, ואומרים לו, המלך בחר בך. יש לו פחד. צריך לעשות את זה טוב, הוא אוהב, מי אני מול כל האריות האחרים? אבל איזה שמחה גדולה יש לו שהמלך בחר בו? איזה שמחה יש לו שהמלך בחר בו? אומר הזוהר הקדוש, כך צריך להרגיש. היראה זה כמה גדול השם. איפה אני פה? אני אחד משמונה מיליארד בני אדם בעולם. מי אני ומחיי? שפנה אליי הקדוש ברוך, כמו שאמר דוד המלך, מי אני ומבית אבי? שאול המלך אמר, אני. דוד המלך אמר, מי אני ומבית אבי כי הבאתני עד הלום? זה העירה. ריבונו של עולם, אתה מתאבה לתפילה של, שלי, של אני התולעת, אני הקטן, אני האפס, ואתה לוקח אותה ואתה שם אותה כתר? זה היראה שמגיעה מלמטה, ומביאה שמחה בעקבותיה. אצל השם יתברך, הוא מלך השמחה. עוז והדר לפניו, עוז בשמחה במקומו. אין אצל הקדוש ברוך הוא עניין של העצבות. עבודת השם, הרי אנחנו יודעים שהשמחה היא מגיעה כשיש התרת הספקות. אין שמחה כי התרת הספק. אצל בורא העולם, אין ספק. אז תמיד יש שמחה, הכל גלוי. האדם, שורש הכאב של האדם הוא מהספק. הספק בחיים, זה מבחינת העמלק שהוא אוכל את האדם מבפנים, ואוכל אותו מבחוץ. האדם אומר, היום טוב לי. מה הוא בוכה? הוא בוכה מה יהיה מחר. זאת אומרת שהספק, שמה יהיה מחר גומר עליו. הורס לו את היום. זה
מה זה מציאות? כמו שאמר רבי אברהם אבן עזרא, תזכור תמיד את הפתגם שאמר רבי אברהם אבן עזרא. העבר עין. העתיד עדיין. ההווה כהרף עין. למה אתה מבזבז את ההווה? דאגה מנין. מה זה יעזור אם תבכה? אם תדאג אתה תשנה משהו? אתה לא תשנה את החיים. החיים הולכים, אדרבה, תשמח. שמח באשת חכך, שמח בילדיך, שמח בבריאות שלך, שמח במה שאתה צוחק, במה שאתה אוכל. אל תצפה לימים אחרים. יהודי צריך לשמוח בשם. יהודי צריך להודות לשם יתברך על כל רגע. כשבן אדם אומרים לו שהוא צריך למות, ביום מסוים אומרים לו הרופאים, זהו זה. נגמר. מה עושה האדם? אומר וידוי, קורא לילדים, למשפחה. ישן בלילה, היה בטוח שהוא לא קם במחרת. פתאום הוא קם. אתם יודעים איזה טעם יש לארוחת בוקר שלו? אין ארוחת בוקר טעימה יותר מארוחת בוקר הזאת בחיים. אין דבר כזה. אחרי זה הוא מתפלל, איזה מתיקות. נכנס הביתה, רואה את אשתו, איזה שמחה. רואה את הילדים שלו, מחבק אותם, הבן שלו, מה חיבקת אותי? אתמול מה חיבקת אותי? הוא לא מבין מה עבר עליו בראש. למה? הוא היה כל הזמן התלונן, מה, אשתי, הילדים שלי, זה. פתאום הוא מרגיש שהכל הולך לו. אה, הוא רוצה לתפוס. כל רגע ורגע. או, יש לי את זה עכשיו לידי. אשריך שזכית. להתפלל לפני בורא העולם? אתה יודע מה זה תפילה? אתה יודע כמה משה רבנו היה מסכים לתת כדי שייתנו לו להתפלל עוד יום? הגאון מווילנה, בסוף ימיו, היום האחרון שלו, היה תופס את הטלית קטן שלו, מרטיב אותו עם דמעות ובוכה. אומר, כמה עולה טלית בעולם הזה? 60 קופיקות. מטבע שהיה להם. בעולם אומר, הייתי מוכן לתת כל העולם הבא שלי שייתנו לי לעשות עוד פעם ציצית. מי שמבין מה זה רצון השם, מי שמבין מה זה להיות קרוב לשם, שהשמחה בשם ממלא אותך, שאתה מלא. תראו אדם בחתונה של הבן שלו, או בבר מצווה, או איך הוא רובה נחת, איזה עונג, איזה שמחה, איזה טהרת הלב. איזה השתפכות הנפש, הוא בוכה, צוחק, צוהל. למה? משמחה. צדיקים בוכים תוך כדי עבודת השם, מרוב שמחה. מרוב שמחה. אומר הזוהר הקדוש, ועל דקטיב, מה אדוני אלוהיך שואל מאימך? כי אם להירא, מה השם רוצה? הוא לא רוצה שתפחד, הוא רוצה שיהיה לך את היראה. איזה יראה? היראה הזאת שתביא אותך לשמחה. שאתה מבין כמה אתה צריך לנטל כל רגע. במי לדאורייתא ובפיקוד הדאורייתא בא אלה מחדה. צריך לשמוח. לבטר השתכח ברנש, דיעביד בחדוותה פיקודי אורייתא, דכתיב עבדו את השם בשמחה. לשמוח בשם יתברך. אנחנו מתקרבים לפסח. פסח. מדברים כולנו על פסח. הפסח מסתכם אצלנו במצות. במרור, קונים איזה אגדה עם פירוש חדש, רואים כמה הברקות בשולחן, אבל אנחנו לא מרגישים את הטעם של החירות. בזמן שבית המקדש קיים, כל ההכנה של הפסח היא לא המצה ולא... אגב, אתם יודעים, כתוב בהלכה, שולחן ערוך, אם יש לבן אדם רק כזית אחת של מצה שמורה, מתי יאכל אותה? בעמוצי, בקורך, באפיקומן, מתי צריך לאכול אותם?
יש לו רק כזית אחת של מצה שמורה, והשאר זה מצות לא שמורות. והמוציא מצה, מתי זה? מתי צריך? ברביעי. אה? יש לו כזית, כזית. כזית אחד. באפיקומן. אחרי תשאול אותה לאפיקומן, אחרי תשאול אותה יורד. זה אסור לו. יש לו כזית שמורה, איפה הוא אוכל אותה? יש לו אחרי זה, מצות לא שמורה, דחות לא טובה. באפיקומן. יפה. פוסק שולחן ערוך לאכול את המצה באפיקומן. מה זה אפיקומן? אפיקומן? אפיקומן מה זה? אתם יודעים למה קוראים לה אפיקומן אפיקומן? אפיקומנה. פעם היו יושבים בסלון ערבי, אתם יודעים כמו מזרנים על הרצפה, עם השולחנות שיש למרוקאים בסלון, שלוש שולחנות אחד מתחת לשני, מביאים לכל אחד כזה שולחן, עם צלחת, עם חסה ועם בשר וזה, ואחרי זה לוקחים את השולחן ומזיזים אותו. אפיקומנה! נשאר רק המצה. במצה הזאת, מה זה? אפשר עליה, אין עליה שום טעם, שום דבר. אני אוכל מצה, מה זה? אתה שמח בשם. אתה מרגיש את טעם החירות. כשהיה בית המקדש קיים, כל הלילה זה בשביל זה, שתאכל בשר לא ברעב תנות. תאכל אותו כמו נסיך שאוכל 30 גרם בשר. בן אדם מגיע לשיפודים על האש, לאיזה מפגש על האש, מה הוא עושה? אוכל, אוכל, בולס. בן של מלך, יש לו כל יום שיפודים, מה אתה שהוא רוצה? אתה תראה אותו, מה הוא עושה? לוקח אחת ככה, מכניס לפה טועים, אומר תודה רבה טעים. זהו זה. בן של מלך, מה זה? זה בן מלך. אדם, בן מלך, הוא, תביא לו כבד אבז, הוא לא משתגע מזה. הוא יאכל מתי שהוא רוצה. בקצב שלו, יש לו כבד אבז ממתין, או יש לו מקרר של כבד אבז. הוא לא צריך. הוא לא צריך את זה, יש לו מה שהוא רוצה. השמחה של האדם היא נובעת מזה שיש לו התרת הספק, אין לו. כשעם ישראל יצא ממצרים, שלושה ימים ראשונים, היו כל כולם על ענני כבוד, על השם יתברך. התקלה הגדולה שקרתה לעם ישראל, והלכו שלושת ימים במדבר ולא מצאו מים. ואילון הוא העם על משה ועל אהרון. אחרי קריאת ים סוף, עד קריאת ים סוף. הם היו כל כך בידיים של השם יתברך, עד שכשהיו במעמד של קריאת ים סוף, ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי החוזה. זה אלי ואנדהו, תינוקות שבימי אימם, מרימים את היד, אומרים, וואו, זה השם? אלוהי אבי ואהרון ממנו. כשאדם יש לו שמחה, אין לו קושיות, תדעו לכם. כל הקושיות על השם יתברך, נובעות מהספק שלנו, מהחושך איפה שאנחנו נמצאים. אדם נמצא בחושך, הוא לא רואה כלום. הוא חושב שכל העולם חשוך, כי הוא בחושך. תבוא, תשבור לו, תוריד לו את המשקפיים החשוכות, את הסדין שקושר לו את העיניים, הוא רואה איזה עולם נפלא פתאום. בן אדם נמצא, יש לו משקפיים, מינוס 11, הוא בלי משקפיים ברחוב. זה אסון בשבילו, הוא לא נהנה מכלום, הוא נתקע. יבוא בן אדם, ייתן לו רק משקפיים, פתאום הוא רואה איזה עולם נפלא, איזה בריאה, השם ברא. אם רק הוא מכם, כשאנחנו רוצים לצאת ממצרים, אומר הזוהר הקדוש, כי בשמחה תצאון, אם אין שמחה לא תצא מן הגלות. אם אין שמחה, אתה תצא והגלות איתך. הגלות איתך. אדם חושב, אומר הרב קוק, שמהו סוד הפגם של בני אדם? זה ביום שהם חשבו שמשהו חיצוני ייתן להם עושר. יש בן אדם מכניס לעצמו, אומר, מתי אני מאושר? אם יהיה לי וילה חמישה מפלסים. אם יהיה לי אוטו של מיליון שקל. אז אני מאושר באדם. תראו כמה אנשים יש להם את זה, והם לא מאושרים. תראו איך הזוגיות שלהם על הפנים, תראו את הילדים שלהם, מחלות. בן אדם הוא יכול לקנות בכסף חיים של אשתו, של אבא או אמא. לא יכול לקנות. אפילו לא דקה. אז מה כל הסיפור הזה? הטעות של הבני האדם, אומר הרב קוק, שהם חושבים שמשהו חיצוני יביא לו עושר, שאם יהיה לו כסף הוא יהיה מאושר,
שאם יהיה לו אישה יפה הוא יהיה מאושר, שאם יהיה לו אוטו יפה הוא יהיה מאושר, שאם יהיה לו בית גדול הוא יהיה מאושר, שאם יהיה לו 10 ילדים הוא יהיה מאושר, שאם יהיה לו זה הוא יהיה מאושר, שאם יהיה לו עבודה בהייטק הוא יהיה מאושר. כל זה שטויות. אומר הרב קוק, במקום לחפש סיבה חיצונית לאושר, שאם יחוץ אליך, תפתח את עצמך. האושר נמצא בתוכך. אני סיפרתי מעשה, אני לא יודע אם כולם שמעו, אני אספר אותו עוד פעם. היה פעם אחת, איזה גנב, שהאומנות שלו, יש גם בגנבים, יש מקצועות, כמו שיש רופא עור, רופא רגליים, אף אוזן גרון, יש גנב, יש גנב כזה, יש גנב כזה, יש גנב כזה. היה גנב, המומחיות שלו זה יהלומים. הוא מומחה לגנוב יהלומים. לא היה יהלום שרצה ולא גנב. איזה יום, הוא שמע שהיה תערוכה בלונדון, בניו יורק, הייתה תערוכה בניו יורק, תערוכה גדולה, והוא הולך לתערוכה, נסה לתערוכה, התלבש כמו ג'נטלמן, נכנס לתערוכה, הוא מסתובב, פתאום הוא רואה באמצע את היהלום שבכתר, איך שאומרים. הוא רואה יהלום ורוד, בצורת טיפה, אבל היהלום הזה נמצא בזכוכית משוריינת, ויש 4 שומרים עומדים ליד עם הרובים שלהם, ואפשר רק להסתכל. והוא מסתכל ומתחיל לרדת לו ריר מהפה. והוא רואה את זה ואומר, והוא אומר, בחיים לא קרה לי שרציתי יהלום ולא הסקתי אותו. הוא מסתובב ככה, הלוך ושוב, הלוך ושוב. הוא סערורי. הוא אומר, אני מוכן למכור את 2 כליות שלי, לא כליה אחת, רק בשביל היהלום הזה, שיהיה בכיסא נדגה. הוא מסתובב, מסתובב, מסתובב. פתאום הוא רואה איזה סוחר אנגלי נכנס, ועומד ליד השומרים, אומר, אני רוצה את בעל היהלום. בעל היהלום מגיע, והוא רואה, מסתכל עליו, מוציא צ'ק מהזה, נותן, בודקים את המחה, לוקח את היהלום, שלשל אותו לכיסו. הוא אומר, מתחיל לקרוא הלל הגדול, תודה לך השם. עכשיו שהיהלום יצא מהזכוכית המשוריינת, הוא יהיה אצלי מקסימום 24 שעות בכיס שלי. הוא יוצא ובוא אחריו. הוא פתאום קולט שהבן אדם מסובב את הראש ורואה אותו, הבן אדם ישר עוצר מונית ונכנס למונית. ישר עצר מונית אחרת, אמר לו אחריו. והמונית מסתובבת בניו יורק, מסתובבת, מסתובבת. והוא אחריו, הוא יוצא, הוא יוצא. הוא עבר למונית אחרת, הוא נכנס למונית אחרת. נכנס לבית מלון, הוא אחריו, וככה במרדף אחריו, 3 ימים. בית מלון, בית מלון, טק, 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 טק. ביום האחרון, פתאום הוא רואה שהאנגלי הזה נכנס לטקסי ונוסע. הרכב נוסע, גם הוא לוקח מונית אחריו ונוסע, נוסע, נוסע. מגיעים רחוק מאוד, נמל. בנמל. נכנס אחריו לנמל, רואה שהבן אדם יוצא, ועולה על קרוז, על אונייה. הוא נכנס אחריו, תופסים אותו שוטרים, גברתנים, אומרים לו, הלו, לאן אתה נכנס? הוא אומר, אונייה, מה? מה זה אונייה? זה קרוז, צריך להזמין מקומות. אמר להם, רגע, אין פה איזה מקום פנוי, אני רוצה ברגע האחרון לעלות. אמרו לו, יש פה רק שמיטה למעלה, שלא כולם יכולים להרשות לעצמם, $50,000. $50,000, כמובן. נכנס, עלה למעלה, והוא אומר, ברוך השם שזה קרוז, אני יכול לקחת את היהלום ולרדת. אני יכול לרדת, זה גנב מומחה, בטח, גנב מומחה. גנב מומחה ליהלומים שאין כדוגמתם. בקיצור, מה עשה? הגיע הלילה, עלה לבר, עלה לבר, קורא לכל המלאכים של האונייה, אומר, אתה גבר גבר. אומר לברמן, בלו לייבל עליי. בלו, זה, תביא לו זה, זה, תביא לו זה. בקיצור, כל הספנים, הצוות, כולם מגיעים, אומרים, יש פה אחד מפנק את כל הצוות, וכל אחד קורא לשני, וכל אחד מגיע ומציג את עצמו, אני האיש מנועים, תסלח לי, אבל אני קצת לא. אתה איש מנועים בזכותך, הקרוז נוסע? תביא לו, תפנקו אותו, ומפנק את כולם בעשרות אלפי דולרים. הלכו, אמרו לקפטן, יש פה בן אדם שוגע, זה נותן לכולם. הגיע הקפטן,
ומציג את עצמו, אומר, אתה הקפטן? תביאו לו קוויאר, תביאו לו זה, תביאו לו. בקיצור, אומר לקפטן, יש לי דיבור איתך, לפני שאני אתחיל לדבר, שם לו מעטפה, קח 10,000 דולר. יש לי משהו קטן, מבקש ממך. אמר לו, תשמע, יש פה איזה אנגלי אחד שבא לפה, אני דורש ממך להיות איתו בחדר. אמר לו, אין בעיה, אני אבדוק לך את זה. מגיע אחרי 10 דקות, אמר לו, תשמע, זה בעיה, בן אדם פה לקח מקום חדר, אמר שהוא רוצה חדר לבד. אמר לו, תשמע, קיבלת 10,000 דולר, קח עוד 10, ואם תסדר לי את זה, כשאני גומר את הנסיעה, אתה תיקח עוד 50,000 דולר. אמר לו, הקפטן, אין בעיה, אני אגיד לו שיש עשן שיצא מהחדר מכונות למטה, ושצריכים לפנות את האנשים, שחייבים לשים לו מישהו בחדר, אין מה לעשות. מבסוט. טוב, נכנס לחדר זה הגנב עם הבן אדם השני. הוא נכנס, רואה את השני, פנים תשעה באב. אמר לו, אני ממש מתנצל שאני באתי להפריע את מנוחתך, אבל נכנס לנו עשן מהחדר של המכונות, לחדרים. כן, כן, אמר לו, אין לי בעיה, בבקשה. טוב, יושב איתו ומתחיל לברבר לו במוח, בדיוק. בלילה אמר לו, חביבי, לרגל ההיכרות החדשה, בוא אני אפנק אותך בבר. עלה למעלה, מוזג לו וויסקי עוד כוס ועוד כוס, בין לבין, פתח את הכיס, הוציא אבקת הרדמה, שם לו בתוך, שם מרדים, שם לו בכוס, נותן לו לשתות, והוא, אחרי דקה כבר ככה, הוא לא, תיקח אותי לחדר, אני מתמוטט. לקח אותו לחדר, השכיב אותו, ועכשיו מתחיל המבצע. הוא יודע שבשעה 6 בבוקר, האונייה עוגנת, באיזה מקום, הוא חייב לקחת את היעלום ולהסתלק. הבן אדם פשוט פרק אותו לגורמים. בדק את כיסים, המזוות, הנעליים, חתך לו את הסודיות, הכל. לא מצא כלום, אמר, אופציה יחידה, בלה. שהוא בלה אותו וזה בבטן שלו. שיקו. בקיצור, אין מה לעשות. מה עשה? חיכה, באמצע הלילה מהיר אותו, ואומר לו, אתה לא צריך שירותים, נכנס לשירותים, והוא מסתכל מאחור. במחילה לתמותכם, הוא רואה מה הבן אדם עושה. הוא לא רואה שהוא מתכופף, מוציא משהו. בקיצור, הוא גמר מה שעשה, יצא חוזר למיטה, והוא רואה את זה, מיודענו הגנב יושב על המיטה ובוכה. ממרר בבכי. אמר לו, אחי, מה קרה? מה אתה בוכה? איזה כיף היה אתמול, שתינו, נהננו. אמר לו, תשמע, אני לא סחבק כמו שאתה חושב. אני ראש הדבריון, אני ראש הגנבים, אני. אני, תשמע, אמר לו, אתה ניצחת 1-0. בחיים, שתדע, בחיים לא היה יהלום שרציתי ולא השגתי. אני רק רוצה שתסביר לי, תסתכל, תראה את הנעליים שלך, הוא מסתכל על הנעליים, מזדעזע. רואה את הנעליים שלו חתוכו, את המזרון חתוך, הכל. אמר לו, תסביר לי רק איפה החבאת את היהלום, הבטחה של שודד, שאני לא נוגע בך. הוא מסתכל עליו, אבל טוב, תשמע. תגיד לי, אתה חושב שאני לא יודע מי אתה? אבל לו, כשאני הגעתי לסלון בניו יורק, היה שוטר של ה-FBA שהיה מזהיר כל אחד שנכנס, אומר, הגנב המסוכן נמצא פה, תיזהרו. והוא אומר, ואני קלטתי אותך, אבל כמו שאתה אהבת את היהלום, גם אני אהבתי. אני אהבתי את היהלום קצת יותר ממך. אני הייתי פזיז, קניתי אותו, וכשרק הכנסתי אותו לכיס, הרגשתי את האש בוערת לי בידיים, ואמרתי, אתה תתפוס אותי כשאני יוצא מפה, לך תדע אם אין לך איזה אקדח משתיק קול. התחננתי להשם שאני אצליח לצאת. הרצתי כל עוד נפשי בי, יצאתי, ואני מסתובב, אני רואה אותך אחריי. אני אומר לו, כן, הצילו! ואז אני עוצר מונית, אני בטוח שזהו, ש... אני אומר לו, תיסע, לאן שתיסע, סע רחוק. וכשאני יוצא מהמונית, אני רואה אותך יוצא מהמונית אחרת. הלכתי למלון הכי יקר, אמרתי, אולי אין לך כסף, אני רואה אותך במלון. אבל לא ידעתי מה לעשות, אמרתי, יומיים אתה תגמור עליי. אתה תדביק אותי, אמרתי לעצמי,
קרוז, רק קרוז ימנע ממך לרדוף אחריי. עליתי בקרוז ואז אני רואה שהגעת לקרוז. ואני יושב ככה, לא יצא מהחדר, וכשהקפטן דפק לי בדלת, הבנתי שזהו שגמרתי. חננתי לשם והתפללתי שיחון אותי בעצה טובה. מנו, מה העצה? תגיד לי. אבל כשאתה נכנסת, הורדת את החליפה שלך, תלית אותה, והלכת להביא את התיק. עכשיו, קם, לוקח את החליפה של הגנב, מכניס את היד שלו בתוך החליפה של הגנב, הנה היה לו, היה אצלך. וכל מקום אדם מחפש את האושר שלו חוץ מבכיס שלו. הבנתם? בכל מקום אדם מחפש את האושר חוץ מלחפש אותו בכיס שלו. יצאנו ממצרים. יצאנו ממצרים. כמה סבלנו. הקדוש ברוך הוא הביא אותנו, נתן לנו את התורה, הר סיני. מה אנחנו אומרים? כשרק חסר לנו משהו שלא נוח. זכרנו את הדגה אשר אכלנו במצרים חינם. את השומים, הבצלים, האבטיחים, הקישויים. כמה האדם הוא קטן. כמה האדם הוא ריק כשהוא מחפש אושר חיצוני. אתה מחפש את האושר החיצוני, אתה חושב שאתה תמצא אותו? אמרו רבותינו, אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. יש לו מנה, רוצה 200. יש לו 200, רוצה 400. אמר הרב שיף, אומר, מה זה? אומר, למה אתה אומר, אין אדם מת וחצי תאוותו בידו? כן, חצי תאוותו. הוא אומר, יש לו מנה, רוצה 200. אומר, לא רוצה 200, אומר, רוצה 200, חוץ מהמאה עוד 200. זאת אומרת, זה שליש, אז אין לו חצי. זה לא שהוא רוצה 200 בסך הכל. הוא רוצה שיהיה לו עוד 200. כן? לא, למה שאלתי? מה אתה? מה אתה? רק קריאני וירושלים אומרים 200. אז... אז... על כל פנים, אתם רואים... אתם רואים... אתם רואים מה גורם לבן אדם. אנחנו יוצאים ממצרים. כתוב, כתוב על הרשע. כתוב שהרשע, מה הוא אומר? מה העבודה הזאת? מה החוקים? המשפטים האלה, מה זה? מה אנחנו אומרים לו? מה אומרים לרשע? שמתם לב את התשובה של הרשע? אף אתה הכה את שינה ואמור לו? בעבור. בעבור זה עשה השם לי בצאתי מצרים, ואילו הוא היה במצרים? לא היה ניגל. לא היה ניגל. הרשע הזה צוחק עליך, מסתלבט עליך. אומר לך, אני יצאתי ממצרים, מה זה אילו הייתי? תודה רבה. אם הייתי, אתה אומר... מה הרשע הזה? הרשע הזה שואל מה העדות, מה זה, מה העבודה הזאת לכם? אתה אומר לו לכם ולא לו. אילו היית במצרים, לא היית ניגל. צוחק עליך, אומר, יציאת מצרים הייתה לפני 3,300 שנה. אני היום פה בארץ ישראל, אני באמריקה, מה אתה בלבל לי במוח? אם הייתי לפני 3,300 שנה, לא הייתי ניגל. זה עושה לי משהו? אני לא במצרים. תדעו לכם שהשם יתברך נותן לנו בכל דור ודור, את הניסיון של מצרים ואת היציאת מצרים. אתם יודעים מה זה מצרים? אנשים חושבים, מה זה מצרים? תבינו, אם הפגם של מצרים היה כל כך טבוע בנשמות ישראל, הרי זרקו להם את הילדים בבניין. אם הם רצו לחזור למצרים, זאת אומרת שיש משהו פסיכי שנכנס לראש. נכון? כולם מבינים שזה שריטה עמוקה. איך קוראים לזה? קוראים לזה סימפטום סטוקהולם, שהבן אדם אוהב את מי שמענה אותו. יש פה שריטה עמוקה ביותר. היציאת מצרים, תדעו לכם, זה כל שנה קיים. הירידה למצרים היא גם קיימת כל שנה. אדם שהוא פוגם בחטאים, הוא יורד. לאן? למצרים. מצרים זה בחינת מצר. מן המצר קראתי יא, ענני במרחב יא. יציאת מצרים זה המרחב. והאדם לא זוכה לזה. רבי נתן מברסלב אומר בליקוטי ההלכות, אומר שהמכה האחרונה שהייתה למצרים במצרים, הייתה מכת בכורות.
שואל רבי נתן, מה זה מכת בכורות? מה העומק של מכת בכורות? כשמתו הבכורות, המצרים שלחו את בני ישראל. למה הבכורות ורק בסוף? נכון שהתורה אמרה, עם ישראל נקרא בני בכורי, והם נהיין שוב הבכורות. רבי נתן אומר שלבכורות יש משמעות אחרת. רבי נתן אומר שהבכור זה המחשבה הראשונה, הביקורים. כמו בפירות, יש לך את הפרי הראשון שיוצא, יש את המחשבה הראשונה שיש באדם, שהבן אדם הוא לא, אם הוא לא מתגבר עליה, היא משגעת אותו. נגיד אם בן אדם יש לו איזו תאווה מסוימת, והוא לא טיפל בה, ככל שהוא נמצא בה, הוא ממשיך ויש לו תירוצים לכל מה שהוא רואה מסביבו. התיאוריה של התאווה מבלבלת אותו כל כך חזק, שהיא משליחה על הכל. אומר רבי נתן, אם לא הרגת את הבכור הזה, צריך לחתוך אותו, להרוג אותו, כל זמן שלא הרגת אותו, לא יצאת ממצרים. אדם צריך להתגבר נגד עצמו, כמו שאומר הרמח"ל, תאוות זה כלום. תדעו לכם, תאווה, אדם יש לו תאוות ממון, תאוות נשים, תאוות אכילה, זה דברים קטנים. הוויכוח האמיתי הוא להילחם עם עצמך. זה הוויכוח האמיתי עם עצמך, איפה אתה? אתה לא מעיז לעשות שינויים בעצמך. אתה לא מעיז לעבוד את השם, אתה לא מעיז ללכת עד הסוף. אתה יודע את האמת ואתה לא הולך איתה. אתה יודע, אתה תחליט. אתה רואה, אתה לא טיפש. אין אדם בעולם טיפש. יש אדם שהוא לא מוכן ללכת עם האמת. וזה המחלה של כולנו. וביציאת מצרים שאנחנו מכוונים, צריך לכוון לצאת משם, מהמצרים, מהמצר, איפה שאדם נמצא. אדם יכול לחיות במגדל השן. אבל הוא כל כך מנוכר, כל כך מרוחק. אדם שחושב שאת האושר שלו הוא ישיג, אם הוא ייסע לקראיבים. אתה חושב ששם אתה תשיג את האושר? אם היה לי כסף, הייתי עושה זה, הייתי מאושר. לא היית מאושר. האושר הוא בהישג יד הדברים הכי טובים בעולם. בורא העולם נתן אותם בחינם. נופים, הנופים הכי יפים בעולם הם בחינם. הים זה בחינם. השמש זה בחינם. הגשם זה בחינם, המים. כן? הדברים הכי טובים בעולם הם בחינם. שבורא העולם נתן לאדם, שאדם לא מסתדר בלעדיהם, זה בחינם. כל השאר זה קשקוש שאנשים המציאו לעצמם שהם צריכים. רבנו בסיפורי מעשיות. כן, אבל היום אנחנו... רגע, תשמע. שונה מהדור הקודם. לא שונה. כל דור והמחלות שלו. אתה יכול היום להתמודד בי... לעבוד, לקרוא את עצמך ולהביא פרנסה? תעבוד, תקרא את עצמך, אף אחד לא אמר, תמיד קראנו את עצמך. לא, אף אחד לא חולק בזה. אני חולק על דבר אחד, שאתה חושב שאם תיסע לחוץ לארץ ותטייל, אז אתה תהנה, ואז אתה תהיה מאושר. זה אני חולק. אתה תהיה מאושר אם אתה אדם מאושר, אם אתה שמח, אז אתה תהיה מאושר. האדם מבולבל. רבנו בסיפורי מעשיות, רבנו היה מספר סיפורי מעשיות. כדאי מאוד לקרוא את הסיפורי מעשיות ולהתבונן בהם, להעמיק, לחשוב אחרי שאתה קורא, שעה לחשוב רק להתרכז בסיפור. ורבנו מספר שם על שתי שכנים מילדות, שאחד הלך לאוניברסיטה ונהיה רופא גדול, והחבר שלו נשאר סנדלר. והוא הלך וחזר רופא לעיר. והם גרים זה ליד זה. הסנדלר, יש לו את הסנדלר, כבר הרופא, מרוב שהוא אינטלקטואל, איבד טעם לדבר עם חבר שלו. הוא מדבר איתו, הוא מדבר על נעליים, על הדבק שהוא קנה, והוא ראשו בספרים, במחקרים, בעולמות העליונים. ורבנו מספר שהסנדלר הזה היה אומר לאשתו, יקירתי, רעב אני, אנא הכיני לי אנטרקוט.
והיית אומרת לו, כן בעלי היקר, מגישה לו צלחת, עם פרוסת לחם, סכין ומזלג, ואומרת לו, הנה האנטריקוט. והוא לוקח ככה וחותך פרוסה ראשונה, מכניס לפה, אמר לה, יקירתי, האנטריקוט לא מספיק צלוי, אולי תצלי אותו עוד קצת, והיא לוקחת את הצלחת, כן יקירי, וחוזרת אחרי כמה דקות, בבקשה, צליתי לך אותו כמו שרצית, והוא לוקח אותך תיכף, ואומר, או, איזה משובח, כמה אני אוהב אותך, אשתי היקרה, אשתי עם האנטריקוט כזה, יבושה לאכול אותו ככה בלי כוס יין טוב, תביא לי כוס יין, יין טוב, היא חוזרת עם קד מים קרים, מביאה לו כוס, והוא שאתה אומר, או, איזה יין זה, איזה בציר זה, 2015? איזה טעם, איפה הוא הולך טוב עם הבשר? וזה הרופא מסתכל עליהם, הוא אומר, זה זוג משוגעים זה. מה, הוא אוכל לחם, שותה יין, מרגיש, שותה מים, הוא חושב. אבל בסופו של דבר, הסנדלר הזה מסתלבט על כל העולם כולו. הוא צוחק על כולם, הוא נהנה מהלחם ומהמים, יותר ממה שנהנה הרופא, מהאנטריקוט ומהיין. משום שההנאה היא פה, המתנה הכי גדולה שבורא העולם נותן לאדם זה חירות. זה לא להיות תלוי בשום אדם. מה זה חירות? חירות זה לשתות יין. אדם שותה יין בליל הסדר, ארבעה כוסות, כולם חייבים בזה. גם מי שמשתכר על פי ההלכה חייב לשתות. חייב. למה? עבד, לא, עבד, הוא לא שותה כי הוא שעובד. מה ידרוש ממנו האדון שלו? בא בורא העולם ואומר, החירות האמיתית, שאתה שייך לעצמך, אתה תחליט מה איתך נעשה. אל תיתן לאחרים להחליט מה תעשה. אתה בעל הבית של עצמך, זה בן חורין. אשרינו שזכינו שבורא העולם נתן לנו את התורה הקדושה, שכל התורה כולה עוזרת לנו איך להבין את האמת, איך להיות בני חורין, מה זה בן אדם, שיעור קומה של אדם, לא להיות חמור, לא להיות בעל חי, מחפש כל היום רק את האהבה, רק עשבים. בעל חי אתה לוקח עשבים, אתה מזיז אותו לאן שאתה רוצה עם חבילת עשבים. אדם, מה אנחנו צריכים? אנחנו סוסים? אל תהיו כסוס, כפרד, נבין. באמת הם כבר איזה נדיו לבלום. רבים מחורים לרשע. מה זה בבודך בשם חסד יסובב בנו? מה? הצדיק אין לו מחורים. גם לצדיק יש מחורים. אבל לצדיק זה לא כואב. לרשע, מה זה המחאוב? מונע ממני לאכול. וואו, אני לא יכול ללכת היום בערב לקולנוע. אני לא יכול ללכת לראות משחק כדורגל. זה הכאב שלו. זה הכאב. הוא אומלל. אבל אדם שמרגיש שהאושר הוא אצלי, לפחות הראש שלי עובד, לפחות אני יכול לדבר, כואב, נכון כואב. אבל יש דברים טובים, יש אהבה בחיים, יש ילדים, יש עולם, יש תפילה, יש התהפכות הנפש, יש לדבר עם עצמך, זה בן חורי. והבוטח בשם חסד יסובבנו. מה ההמשך? שמחו צדיקים בשם. למה? כיוון שאתה בן חורין, אתה בן אדם, אז מה נותר לך? רק לשמוח. אין לך ספקות. גם כשכואב, אין ספקות. גם כשאתה עני, אין ספקות. שמעת את השיעור? כמה קטן אני, וכמה בורא עולם אוהב אותי, וכמה זכיתי שבורא עולם לוקח אותי אני השפל, ואני עומד לפניו ומתאב למצוות שלי ולדיבורים שלי. וכך הוא רוצה שאני אעבוד אותו. כך. הוא לא רוצה לתת לי מוח של איינשטיין, והוא לא רוצה לתת לי לב של ריצ'רד, לב הארי, והוא לא רוצה לתת לי גדולה, הוא רוצה אותי קטן, עבדו, זה מה שהוא רוצה, וזה מה שאני עושה. השם יתברך רוצה אותך ככה, איך שאתה. עובדהו, שומרהו, השם יזכה אותנו, שנזכה לו, הוא שמרתם את המצות, מה זה הוא שמרתם?
שמירה של המצוות, לשמוע ואבים שמר, ציפה. המצה, מה זה המצה? המצה זה גילוי אהבה עצום של בורא עולם. לא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ, עד שנגלה עליהם מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, ואמר, הגיע הזמן גאולתכם. תצאו, אל תמתינו רגע. שתבוא הגאולה, השם יתברך, לא ימאמר אותה אפילו רגע. נזכר שבימינו תיוושע יהודה, וישראל ישכון לבטח, ואולי השם יתברך יזכה אותנו, שפסח הזה נזכה להקריב קורבן פסח, אפילו שאנחנו טמאים מתים, הרי טומאה הותרה בציבור, ואז נזכה אולי לעלות לירושלים, להר הבית, ונזכה כולנו לאכול מן הזבחים ומן השלמים, אשר יעלו על קיר מזבחו לרצון, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא